שתחום לזה בנרוטו עם הכלבים. איך קראו לו? קיבה? אז ביגי נגד קיבה, אחי. איזה גאון הביגי הזה. מה זה, שט, באמת יש לו מחשמל? הוא לקח את הטייזר של אמא שלו, אחי. וואלה, אפשר להבין את אמא שלו, אחי. איך היא יכולה ללכת, לצאת לקנות בשופרסל עם ה-20,000 שקיות שלה וללכת בחוץ בפתח תקווה כאילו הכל בטוח, אחי. חייבת איזה טייזר, איזה גז פלפל. בזמן שהיא רצה בלי חזייה עם מלא שקיות של שופרסל. תזיין את הסוכנת מוסד הזה, תזיין!